איך אני מאחל יום הולדת שמח לאישה הכי חזקה שאני מכיר, הכי אמיצה שאני מכיר, הכי יפה שאני מכיר, הכי אוהבת שאני מכיר, במיוחד שאני נמצא בדיוק בצד השני של כדור הארץ. זה פשוט נראה לי, עם הווידאו. אימא, אני אוהב אותך. התכוונתי להגיד, להגיד מילה צעיד אימא. סנה חלווה, happy birthday. את האישה הכי מדהימה שאני מכיר. תודה רבה לך שהבאתי לעולם הזה. תודה רבה לך שנתתי את החיים שהבאת לי היום. כי בלעדייך אני לא הייתי כאן, ובלעדייך לא היה לי את כל מה שיש לי. תודה אימא, אני אוהב אותך, מאחל לך את המולדת הכי טוב בעולם, למרות שאני נמצא בצד השני של כדור הארץ. האהבה שלי אלייך תמיד תישאר לנצח. ומכיוון שאני יודע שאם אני אשכח להגיד לך מזל טוב, אני ישר אקבל טלפון ממך שבו את תתחיל לצעוק עליי ולהגיד לי, סחבתי אותך בבטן שלי 9 חודשים, גידלתי אותך 18 שנה, האכלתי אותך ואת החיילים שלך ואת החניכים שלך ואת המפקדים שלך, הכנתי לכם עלי כפל, פיתה עם זעפר, מקלובה, שיש ברק, וככה אתה שוכח את אמא שלך? אז אמא, בשביל שאני לא אקבל את השיחת הטלפון הזאת, עכשיו אני מתקשר אלייך, מכין לך וידאו ואני אומר לך, אמא, יום הולדת שמח, אוהב אותך, עד סוף העולם.